למען השם, עם דוב אלבוים ודניאל הרטמן. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים ויקרות. אתם איתנו כאן בפודקאסט שלנו, הקבוע, השבועי, למען השם, מבית מכון שלום הרטמן בירושלים. איתי ביחד, כרגיל, הרב דוקטור דניאל הרטמן. שלום, דניאל. שלום, דוב. שלום גם לכם, וימים טובים, אנחנו מקווים שיהיו לכולנו. בינתיים אנחנו נמצאים בזמן של מלחמה, ולא רק בזמן של מלחמה, אלא גם לקראת חודש הרמדאן. אני מקווה שיבוא עלינו לטובה, ועל כל אחינו המוסלמים כמובן, ואנחנו באווירה של איזשהו חשש מהתפוצצות גדולה כתוצאה מהגבלות שיש בממשלה שחושבים להטיל. על מתפללים מוסלמים בהר הבית בחודש הרמדאן, מה שכמובן מייצר תסיסה וחשש גדול במערכת הביטחונית להתפרצות של אלימות, גם בקרב תושבי השטחים, המוסלמים שחיים בשטחים, וגם כמובן המוסלמים, אזרחי ישראל שחיים במדינת ישראל, בשטח מדינת ישראל. ואתה יודע, מבחינתי אפשר לדבר על השאלות האלה כהנה וכהנה, אבל אחד הדברים שאנחנו לא מדברים עליהם, זה על היחסים, היחסים העמוקים, הארוכים, המסובכים לפעמים, בין שתי המסורות הגדולות, המסורת היהודית, והמסורת המוסלמית, ומה בכלל אנחנו יודעים על הרמדאן? מה, כאילו... הרמדאן תמיד נשמע לישראלים כמו איזה פצצה. איך אתה מתייחס לחודש הזה בכלל ולמצב שלנו? אתה כל כך צודק טוב. אתה יודע, אני לא שותף, לא יודע, אולי אתה שותף, אני לא שותף לשיקולים הביטחוניים בדיוק באיזה גיל צריך לעלות להר הבית, <אז> מה צריכים להיות המגבלות. אני, זה מעבר ל... My pay grade. זה לא או... המקצוע שלך. זה לא המקצוע שלי, ואני לא רוצה... אני רק יודע שכשאנחנו כישראלים חושבים על רמדאן, אנחנו חושבים כמו שאתה אמרת על פצצה. חושבים על בעיה. מגנומטרים, ישר זה... דברים <laughs> מפחידים. בדיוק. <laughs> מה יקרה לנו? <laughs> אבל הריבונות, ואתה, אני קורא לך אדון מגילת העצמאות. או, זה כבוד זה... גדול, <laughs> תודה. <laughs> תשמע, אתה <laughs> לוקח על, על עצמך את המשימה. ללמד את מדינת ישראל את המגילה שעליו אנחנו אמרנו, אנחנו מכוננים את המדינה, ושהוא יהיו בסיס לחשיבה. עכשיו, מה מגילת העצמאות בעצם אומרת? היא אומרת לנו, כריבונים, אתה צריך להתחיל להפעיל איזשהו אינסטינקט אחר. כולנו גדלנו במסורת היהודית, כשאתה חושב על אסלאם, או אתה חושב על נצרות, במיוחד בראייה תנכית. הדתות האחרות הן תמיד בעיה. אנחנו עם קטן, והיהודים, לפי התנ״ך, לא רצו להיות יהודים. הדתות אחרות תמיד משכו אותנו. אותנו. הן ת... היו יותר גדולות, יותר, יותר מפוארות, יותר סקסיות, את... בכל את... המובנים. בכל <laughs> המובנים. אנחנו עם נבחר ועם סגולה, אבל כנראה הדת שלנו... הייתה קצת פחות מושכת, ועבודה זרה תמיד משכה, ופחדנו מנצרות, ופחדנו מהכל, ולכן, או שאתה צריך מלחמת מצווה כנגד עבודה להכחיד זרה, להכחיד אותה, או אתה צריך מנגנון הלכתי שלם. לא לכל מי ינם, ולחמם, ו... לשים חומה. ואנחנו הרגשנו יותר בטוחים סביב החומה הזאת. בתוכה. ו... בתוכה. ומגילת העצמאות בעצם, וריבונות אומרת לנו, אנחנו נמצאים במקום אחר. עכשיו אתה אחראי על הדת של מישהו אחר, שהחיים הדתיים, החוויה הדתית של מיליוני אנשים, הוא האחריות שלך. הם לא בעיה, הם האזרחים שלך. וגם האנשים ברחבי העולם, כשאתה שומר על מקום קדוש. זה אחריות שאתה צריך להתחיל לחשוב אחרת. והשאלה שאתה שואל, הוא שאלה שאנחנו כישראלים לא שואלים, וכתוצאה מכך אנחנו לא יכולים למלא את החובה של מגילת עצמאות. הרי רמדאן הוא עכשיו, הוא הבעיה. הדתות אחרות, מצאנו דרך, הן מספיק קטנות, אנחנו נותנים להן חופש דתי במסורת שאנחנו לא מנסים לגייר אותן. תחיו את החיים שלך, חוץ מקצת חרדים שמדי פעם יורקים, אבל בגדול, הנה תחיה, אין לנו בעיה. הרמדאן, זה רגע משבר. כן. עכשיו, הרמדאן בשביל המוסלמי זה שילוב של ראש השנה ושבועות. ויום כיפור גם, ש... כי צמים כמובן. זה נכון, זה שילוב של שלושתם ביחד. הקוראן הוא בריאה. זה בריאה שאלה שאלוהים נותן לאדם. זה הרגע, זה מתן תורה שבו רצון האל מתבטא באופן הכי טהור שאי פעם ירד לעולם. והרמדאן הם חוגגים את הרגע של הקשר הזה. Mm -hmm. באסלאם החלק העמוק, וכל אחד שמכיר את העומק והיופי של האסלאם, זה דת שמפנימה את הצורך להיות מוסלמון, להיכנע לאל. ויש עכשיו חודש שלם, תשמעו, אתה רק איש דתי, אתה רק יכול להתרשם. כן, האמת שאני מאוד מתרשם, ואני מאוד אוהב להיכנס לאזורים מוסלמים בחודש הרמדאן, דבר ראשון. אתה יכול לפגוש אנשים שבאמת, כמו נמצאים בחודש אלול אצלנו, יותר נחמדים אחד לשני, נותנים ביותר בקלות, מאירים פנים, לא כל הזמן עסוקים באיזה מרדף סביב הכסף, סביב הפרנסה, סביב העניינים. אתה מרגיש אווירה אחרת. קדושה. כן, קדושה. זה יודע, העומק, אתה מרגיש את העומק של המחויבות הדתית. נכון. ואי אפשר לא להתרשם. מהאوم, אפשר לא להתרשם, אבל צריכים... לא, אני חושב שמי שלא מתרשם, ברור שיש חירות לכל אחד לא להתרשם, אני חושב שמי שלא מתרשם מתכחש גם לערכים האלה שהם בעצם, אנחנו מכירים אותם מהיהדות, אם לא מקורם ממש מהיהדות. כל נושא הצדקה, שהוא דבר מאוד חשוב באסלאם, אבל גם ביהדות, ואולי אפילו לפני האסלאם היסטורית. והעניין של צום, שאנחנו מכירים אותו מהיהדות, העניין של תפילה, העניין אפילו המשפחתי, שהולכים לבקר אחד את השני וקונים מתנות למשפחה, אנחנו מכירים את זה, אז איך אפשר להתכחש לזה? כשאתה מתכחש לרמדאן ולערכים של חודש הרמדאן, אתה בעצם מתכחש גם לערכים מאוד מאוד יסודיים שלך או שלך כיהודי. ואני רוצה אנחנו... לשאול אותך, אתה בכלל, אני לא ידעתי את זה עליך, דניאל, הפתעת אותי אתמול שסיפרת לי שאתה כמעט הלכת לכתוב דוקטורט באסלאם בכלל, אז לא זה כמעט... ממש הפתעת אותי. כן, אני גמרתי את כל הקורסים באוניברסיטת קלמביה לדוקטורט באסלאם וביהדות, רק יש לי בעיית ראייה מאוד רצינית ולא יכולתי לקרוא יותר. את האותיות. וואלה. לא יכולתי להבחין מישהו, שזה שש שבע אותיות וזה הבדל, זה נקודות ולא יכולתי לראות. ואותיות מרובעות. יותר קל, הן נפרדות. הן נפרדות ואפשר. אז אמרתי, זה... כולו מנהלה, אין מה להגיד. זה בטח מאלוהים. רצו שתגיע, תהיה מכון ארטמן וכל הסיפור, ובסוף אנחנו נעשה פודקאסט. ומה שאתה אמרת, אתה יודע, אני מאוד מאוד התאהבתי באופן עמוק. בעומק ובתואר האמוני שיש באסלאם. זה יש משהו של דת שאלוהים באמת mm. נמצא במרכז. אתה יודע, זה, זה הרמב״ם בעצם אה, ניסח לנו את המגמה הזו ביהדות, באיגרת השמד, אה, וגם בהלכה, אתה יודע, אני גדלתי. בלכות יסודי התורה, נכון. משנה תורה מתחיל עם זה. נכון, וגם אני גדלתי, כי בעולם החרדי תמיד אה, לימדו אותי ש... לכנסייה אסור להיכנס. למה אסור להיכנס לכנסייה? כי זה עבודה זרה. לעומת זאת, מסגד מותר להיכנס, כי זה לא עבודה זרה. כי הם מאמינים בייחוד, וכבר פסק הרמב״ם, וכן הלאה וכן הלאה, ואין להם אה, דמויות איכונין בתוך המסגד, אין להם צלבים. אז באמת, כמו שהרמב״ם אמר, שיהודי, למשל, שמתאסלם, איננו נחשב כמי שהמיר את דתו לעבודה זרה. וזה מרתק. אחד הקטסטרופות שלנו, בכל המלחמה שלנו כאן, הוא שהיהדות והאיסלאם, הקרבה ביניהם, ההגבלות ביניהם, האינסטינקטים, אמנם אנחנו מבחינה מוסלמית, אנחנו כופרים יותר. כי לא מאמינים בנביאותו של מוחמד. לא, זה, זה טכנית נכון. אבל אנחנו לא מוסלמון. מוסלמון זה, המשמעות של מוסלמון זה להיכנע. אנחנו לא נכנעים. זה אולי קצת החרדים, קצת. כן. אתה יודע, אחד דברים שמרתקים אותי זה הקוריאוגרפיה של תפילה. כן. איך דתיים מתפללים. כן. ואתה מסתכל על זה, איך מוסלמים מתפללים, כולנו יודעים, קוראים, יש המון קריאות והראש אה, על הקרקע. הנוצרים באמצע, הם קוראים, אבל לא... השתחווים. היהודים, תפילת 18, אתה חייב להתפעל אותה בעמידה. פנים אל פנים הוא לאל. עכשיו, אני לא אומר את זה ביוהרה, חס וחלילה. זה דתות שונות, זה כיוונים שונים, וכל אחד מהם יש לו את הלגיטימציה ואת היופי שלו אפילו. אבל היהודים לא יודעים להיכנע. והמוסלמים אומרים את זה על היהודים, ולמעשה הקוראן נוזף בבני ישראל. סורת אל-בקרה למשל. בני ישראל היו מרדנים, תמיד הם לא קיימו את הברית שאלוהים קראת איתם, הם תמיד מתחכמים. הם הבינו שעם ישראל קודם לאלוהים, שמארבה בחינות אנחנו רצינו שאלוהים ייערכו של עם ישראל. הוא ירקוד לפי החליל <אח> שלנו. ולא, והם יבינו. וחלק מהמסע שלי במשך שנים בלימודי האסלאם, אומנם אני מרדן בין מרדנים. אבל כשאתה רואה את היושרה ואת העומק, וגם השילוב של אמונה עם צדקה, הרי גם ברמדאן, הרי ברמדאן אתה רואה, אתה שומע את ישעיהו נ"ח, נכון. הזה צומב חריהו, נכון. אז הם צמים, אבל ברמדאן אתה צריך לתת צדקה. ביום כיפור זה יום אחד, אין לו אופציה לגיוון. <laughs> אתה צם והכל זה, אתה יודע, זבנג וגמרנו, אף על פי שאנחנו בטראומה מ-25 שעות של צום. לך תהיה מוסלמון, עד, אין סיכוי שהעם היהודי לעולם יקבל על עצמו רמדאן. <laughs> חודש שלם זה... שלא לדבר על חמש תפילות ביום, <laughs> שגם זה... ככה עם שלוש, אז אמרו שתיים חובה, אחד את, לא את חובה. אתה יודע שיש באמת מסורת כזאת. של בחדיף, ביהדות? לא, בחדית', mm. כשמוחמד... נוסע על הסוס המיתולוגי על בורק, שמקפיץ אותו ממכה לירושלים. הוא עולה למרום, והוא פוגש את המלאך גבריאל, והמלאך גבריאל אומר לו, מה אללה רוצה מאיתנו? הוא רוצה מאה תפילות ביום. וכשהוא יורד, הוא פוגש את משה רבינו. <laughs> ושואל את משה, משה רבינו, נו, מה אמרו לך? תפילות מאה ביום. <laughs> השתגעת, לא יעמדו בזה. לך תוריד את זה. אל... אז הוא עולה ומערער. אל... ואז הוא מורידים את זה לעשר. הוא יורד בחזרה, פוגש את משה, הוא אומר, אוקיי, זה שיפור, אבל בחייך האנשים לא יעמדו בזה. תעלה ותערער. הוא עולה בחזרה, וגבריאל אומר, אוקיי, חמש, הוא יורד למשה, ומשה אומר, לא יעמדו בזה, אבל הנביא מוחמד יתבייש. אז הוא לא יערער עוד פעם. אבל זה בדיוק היו... זה הסיפור. זה... מוחמד לא מערער על דעת עצמו. בסוף, זה נכון, הוא היה צריך משה. משה, עכשיו זה משה, שאחרי גל הזהב, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא, אני אחליף את העם הזה, אני אבנה ממך וממשפחתך עם חדש. משה <laughs> אמר, לא, אני זורק את המפתחות, עם עין מכני מספריך. <laughs> זה משה, וזה מוחמד, כל וזה אחד גם יש... וזה גם אברהם שלנו בסדום, נכון. מול אברהם בקידה. תשמע, אבל כשאתה רואה... זה מסורות לעמים שונות, לעמים שונים בעצם גם, אנחנו לא נשכח שיש פה אלמנט תרבותי, סוציולוגי, מוחמד בנה. דת לעמי ערב, ועובדה, כנראה הדת הזו מאוד מאוד התאימה להם, והם אימצו אותה. ו... בהתחלה הוא רצה שהאסלאם תהיה פנים יהודי, והקיבלה, הכיוון התפילה, הייתה לירושלים. Mm -hmm. ורק אחרי שהיהודים במדינה... סרבו. סרבו, הוא החליף את הקיבלה, הוא אמר, עכשיו פונים עורף לירושלים? אבל תמיד יש רקעים סוציולוגיים, בואו. אבל בסוף יש אינסטינקטים דתיים, ואנחנו כריבונים במדינת ישראל, יש לנו את הזכות לראות דת אחרת בכל עומקה. אנחנו הרוב, אנחנו לא מפחדים שכולנו נתאסלם, אנחנו לא מפחדים מנישואי תערובת, זה לא הבעיה, יש לנו את הזכות לראות דת אחרת בכל תפארתה. ולהגיע למצב, יש, היה כומר, שהיה הבשפ של סטוקהולם, והיה ידיד ישראל מאוד מאוד גדול, והיה יושב ראש הלימודי דתות בהרווארד. הוא יצר את הביטוי holy envy. הוא אמר, היום בדתות, אף אחד לא רוצה לשנות את הדת שלו. אני מאוד שמח עם מי שאני. וגם, מבחינה סוציאלוגית, ככה נולדתי זה התרבות אני, שלי, זו השפה ש... שלי. אבל אני אוהב אותו. אבל הוא אומר, תגיע למצב שיש לך. holy envy, איך אפשר? בוא נתרגם. קנאה קדושה. קנאה קדושה. שהיא קנאה לא לפגוע באחר כדי שהוא לא יעצבן לא אותך. וגם לא קנאה שאתה רוצה להיות כמוהו. אין. זה לא כאילו אני מקנא בכסף שלך, אני רוצה אותו. לא, אני לא רוצה, אבל אני מסתכל. ואני מתרשם באופן עמוק, ואני גם, דרך אגב, כשאני שומע לו, אני גם לומד ממנו על עצמי. אתה יודע, אחרי הרמדאן אני קורא את ישעיהו נ"ח אחרת. אחרי הרמדאן, אני קורא את השילוב של, כמו שאתה אמרת, זה אלול, ראש השנה, יום כיפור, שבועות, פסח, הרי הכל ביחד בחודש. נכון. יש פה משהו עמוק, ואנחנו כחברה ישראלית. לפני שאנחנו חושבים על הפצצה, בוא נעצור רגע, ובוא נראה אותו, וגם נבין את האחריות שלנו. לאפשר לדת אחרת ולאנשים אחרים לחוות את החוויה שלהם. מה שאנחנו שאפנו כל החיים שלנו, לחירות דתית, ליכולת להיות עם חופשי בארצנו, שבלי כל ההתקפות, ואני לא צריך, אני לא, לא, לא צריך להתבייש יש ביהדותי. ב... נכון. והנה, יש לנו פה שני מיליון אזרחים, ולא רק שני מיליון אזרחים. יש חמישה מיליון פלסטינים שהם לא אזרחים ומוסלמים ברחבי העולם שבשבילם ירושלים הוא אחד משלושת המקומות הקדושים ביותר ויש לו באמת ייחוד מאוד עמוק. כן. אז אנחנו גם לא, זה לא נכון, עיראק שלנו, עזבו. רמדאן נותן לנו הזדמנות לחיות ליד דת שיש לו מיליארד וחצי מאמינים. והיא דת מאוד שמאוד קל לנו להתחבר אליה. הרמב״ם הבין, הרמב״ם העריך אותו. זה לא זה לא עם ההיסטוריה של אינקוויזיציה. הרמב״ם כל כך כיבד את הישראל. אני זוכר שפרופסור בן ששון מנחם בזמנו אמר לי באופן פומבי, שלדעתו הייתה אפילו לרמב״ם תקופה שהוא התאסלם. זה, את... זה נתון בוויכוח, אני יודע, לפחות יש מאן דה כזה. כן, אנשים אוהבים, אף אחד, הרי מה זה משנה, אבל זה חלק מהדרך גם, מי שמצטט את זה בעיקר זה אלו שמרגישים שהרמב״ם הוא כופר מדי, אז כשאתה פתוח לעולם הרחב, תראה מה קורה לך. אוי וי. אוי וי. ת, תשמור על לא, הפחד. לא, לא, אני לא אומר את זה בלעג. אני ברור. עכשיו, או... לא חושב שהוא יתאסלם, אבל זה, הוא... הוא... זה היה אפשרי מהבחינה הזאת שהוא כיבד באופן כל כך עמוק. מאוד עמוק, עמוק. את החוסר הגשמה שלהם, את היכולת שלהם לשלב את הפילוסופיה האפלטונית בתוך המערכת. מה שאתה אמרת אותה. קודם, הטוהר, הטוהר האמונה תשמע הזה תשמע, זו דעת מאוד כל כך רצינית, רק כן. אצלנו, תשמע, זה מחובר לפחד ולקונפליקט ולטרור, והטבח על יהוד ואללה הוא אז אבא. זהו, תראה, אנחנו ניגשים פה רגע לשלב חדש בשיחה שלנו, כי... אנחנו נמצאים במצב אחר מהרמב״ם, כמובן. זה לא רק שהיום אנחנו כמדינה יהודית ריבונית, אנחנו אחראים על רווחתם ו... וחופש הדתי של כל כך הרבה מוסלמים, אנחנו גם כן כבר נושאי צלקות עם האסלאם. למה? כי אין מה לעשות, בעשרות השנים האחרונות צמח אסלאם רדיקלי, שיעי בעיקרו, אבל לא רק. שבעצם הפך להיות uh, שונא יהודים, שונא ישראל, רוצה בהשמדת ישראל, וכמובן כל הקריאות האלה של הסכינאים או המחבלים למיניהם, שפוגעים בנו וצועקים אללהו אכבר, שבעיני מוסלמים רבים שהם חברים שלי זה חילול השם נוראי, הם מזדעזעים עם זה, אבל אין מה לעשות, כשהציבור שומע את זה, נהיה זהות בעצם. בין אה, איסלאם לפיגועים, כמו שאמרנו. וגם מהצד השני, מהצד של האיסלאם, זאת אומרת, מהצד נגיד של הפלסטיני, שרואה את עצמו כנפגע, הוא רואה את החלקים הקיצוניים של נוער הגבעות, למשל, שבשם אלוהי ישראל הולכים ופוגעים בו, מזיקים לו, יורים עליו. ונוצר מצב שלא בטובת אף אחד, כמובן. שהסכסוך הפך להיות גם סכסוך דתי, וזה כואב לי עד העומק, כי אתה יודע, אחד הדברים שהכי מרגשים אותי, דניאל, זה שיוצא להיפגש עם חברים מוסלמים שלי, ומגיעה שעת התפילה, והוא מתפלל על השטיח, ואני אומר, אוקיי, אני גם מתפלל איתו, אז אני לא מתפלל על השטיח, כי אני... יהודי, אז אני לא קורא ארום שאתה אבל אני עומד לידו ומתפלל את התפילה שלי, והוא מתפלל את התפילה שלו. חוויתי רגעים כל כך עמוקים של חסד ושל קדושה, דווקא מה, מהיכולת להתפלל ביחד. ופתאום זיהמו לנו את המקום הזה, וזה נהיה כאילו פוליטי. הדת הפכה להיות פוליטית, הסכסוך הפך להיות פוליטי. עכשיו, הרבה שנים במדינת ישראל ניסו למנוע מהסכסוך להיות דתי. אמרו, בואו נשאיר אותו ברמת הנדל"ן. כן, לא מזמן היה פה חברנו דוקטור טל בקר וסיפר במכון על המסע ומתן הנדל"ניסטי-עורך דיני שניסו לנהל עם הפלסטינים מאז ומעולם. אבל בעצם זה לא עבד, כי הסכסוך בעשרות השנים האחרונות הפך להיות לא רק לאומי, אלא גם דתי. ואנחנו נמצאים פה בפלונטר נוסף על כל הפלונטרים שכבר יש לנו. איזה, איך, איך יכולים תראה, לי, אני, לפתוח את זה? איזה... אני, אני מקשיב לך, והחוויות שלך הן כל כך נדירות, ואם יכולתי לתת ברכה לעם ישראל, הוא שיותר ויותר אנשים יוכלו לחוות את מה שאתה ואני חווים. Mm. אנחנו לא חיים בעולם שבו האלוהים שלנו, עיניו צרות מאנשים אחרים. נכון. אל אחד הוא מספיק גדול. אני לא נמצא בתחרות. גם אני ריבון. המשמעות של הציונות הוא, אני מרגיש כל כך בבית. לארג', אני יכול להיות לארג', לא, ש... לא, אני לא, לא צריך להיזון. לא... ואתה יכול לשבת ולהתפלל ליד מישהו ולראות את העומק ואת העושר שלו. וזה אחת הסיבות שאני כל כך, וכאן במכון אנחנו כל כך שמים עכשיו דגש. על עבודה בחברה משותפת בתוך מדינת ישראל. משום ששם אני לא מפחד, ואסור לנו לפחד, אף על פי שאנחנו, אני ואתה יודעים, ולא אפילו נגיד את שמם, יש אנשים שמאוד טוב להם שיהיה מתח בין היהודים לישראלים הערבים הפלסטינים. ורמדאן זה תמיד מקום, וזה... בטח יש... זה כהנא כל... ותלמידיו הנוכחיים, אבל בתור מי שהכיר <עמד> <עמד> את כהנא, באופן אישי, זה הייתה מראש התפיסת עולם הכהניסטית שאומרת, היהודים לא מספיק שונאים ומתעבים את הערבים המוסלמים, ולכן אני אלך וייצור פרובוקציות מכוונות כדי שהערבים יוציאו את טבעם האמיתי לאור, וכל היהודים יבינו את זה. כפי שאנחנו יודעים מהכתבים של הרב טאו מלמד וסדן, שאני... מכיר אותם היום בגלל שבת שלי כותבת עליהם דוקטורט. דווקא דרך סכסוך, הכוח הלאומי שלנו, הזהות הלאומית שלנו, מזדקקת. מזדקקת. זה שלב הכרחי בגרולת העולם. אז הסכסוך הזה הוא טוב לאנשים. וכשאתה מדבר, אוי, אתה שמאלני, זה כל כך, זה לא קשור. יש לנו פה אזרחים, דווקא סביב הרמדאן. אנחנו יכולים אולי להתחבר קצת לרוחב האמוני והאינטלקטואלי שהרמב״ם בספרד ובמצרים הצליח. אתה יודע, ימי הביניים אולי היו יותר מתקדמים מהימים שלנו. ועכשיו זה נכון, אנחנו יודעים שהרמדאן מגיע. ולפחות עכשיו מתחילים לדבר עליו קודם. בעבר הרמדאן... הוא היה נוחת עלינו בהפתעה. בהפתעה. ופתאום... הר הרמדאן הגיע. יום שישי <laughs> הראשון של הרמדאן <laughs> הגיע. הגיע, <laughs> ואתה מתחיל לדבר עליו ביום שישי, והמשטרה מתכוננת עליו למחרת. <laughs> <laughs> היום כבר מתכוננים, יודעים, תודה לאל. אנחנו גם יודעים שיש הרבה דיבורים. וראש הממשלה מאוד נהנה מהדיבורים האלו, משום שהוא נותן לאנשים לדבר, והתקשורת מדברת, ובסוף נגיע לאיזושהי פשרה, לא. שהיא לא בדיוק אותו דבר, אבל זה מין פשרה של, אתה יודע, משכת אותי לשם, אני ויתרתי. בלשון בחוץ. איך אנחנו, הרי התודעה שלנו צריכה להיות. מינימום חיכוך, מקסימום חופש דתי שמאפשר לנו ביטחון. באמת, לא אני ולא אתה, נתחיל להגיד בדיוק באיזה גיל צריך לעלות להר הבית. לא, זה 20. לא התחום שלנו וזה אבל, לא העניין. אבל ריבונות אומרת שהערכים שלך לא נמדדים אך ורק במצבים של ון ון, שבו יש הכל בטוח. ערכים שלך נמדדים כשלא פשוט לך. כשאתה מסתכן. במשהו. כשאתה מסתכן, ונכון, ורמדאן. והחיים הדתיים של מוסלמים, והיכולת שלנו להתאחד עם האזרחים המוסלמים של המדינה ולאחל להם רמדאן כרים. בלב שלם. בלב שלם, רמדאן מבורך, מלא בברכות, רמדאן שמח, שאנחנו נגיע למצב הזה. אז כשאנחנו מבינים את זה, נתמודד עם השאלות הביטחוניות אחרת. נגיד כן. יש לי צורכי ביטחון, מישהו שזורק בקבוקי תבערה מהר הבית, לא מק... יש לי גבולות, איך אני שומר על עצמי. אבל תחת המעטפת של מלחמה ותחת מעטפת של פצצות, אנחנו, אין, אין קונטרה שאומרת לנו, אנחנו אחראים פה. אבל זה לא, אתה יודע, זה גם ברמת, כמו שאתה אומר, איך ניגשים לזה. אתה יודע, מה היה קורה אילו ראש הממשלה שלנו היה פונה, לאוכלוסייה לא, המוסלמית הערבית בנאום, הוא הרי כל כך טוב בנאומים, וראיתי לאחרונה שהוא ממש חזר לעצמו מבחינת הביטחון העצמי והעזוז והקלות שבה הוא מדבר לציבור. החולצה השחורה לא, לא עשתה לו טוב. לא, הוא, עכשיו הוא, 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 הוא כבר באלמנט שלו. כן, הוא חזר. ומה היה רע שראש ממשלתנו, שמדבר כל כך יפה, היה פונה לאזרחיו המוסלמים ואומר להם, רמדאן כרים. ואנחנו לא נגד האסלאם, ואנחנו מכבדים את האסלאם ומעריכים את האסלאם, ואנחנו רוצים שיהיה לכם רמדאן שמח, ללא הגבלות, ללא אה, בעיות, אבל תבינו, יש לנו קצת חששות, וזה... בוא נשב לדבר, בוא נשב, ביה. נדבר, נפתור את זה, הכל למען האמונה המשותפת, אנחנו שנינו בני דתות אברהם. מה היה קורה אם הוא היה נותן נאום כזה? אגיד לך מה היה קורה. מדינת ישראל רק הייתה מרוויחה. אתה יודע, אנחנו מכירים קצת את הציבור הערבי והמוסלמי. בעניין התרבותי שלהם יש המון המון משמעות לכבוד, לאיך אתה ניגש אליי, איך אתה מדבר אליי. הם אזרחיך, כמו כל האזרחים. לא היו פה הפגנות בתוך כדי המלחמה, לא שרפו פה צמיגים. לא היו פה, היו פה מקרים מאוד מאוד קטנים ובודדים וזהירים של הסתה, שטופלו כמובן בכל חומר הדין. מה היה קורה אם היית אומר להם, אחי אזרחי ישראל המוסלמים, כל הכבוד לכם, אתם עוברים תקופה קשה, אתם עומדים בה בכבוד, שיהיה לכם רמדאן מבורך, אנחנו רוצים שיהיה לכם רמדאן מבורך, בואו נמצא את הדרך לעשות <תק> את זה ביחד. יש סוד שאני אגלה לך. וגם למאזינים, אני לא יודע מתי יודע, לא נולדתי בארץ. כן. <laughs> לפעמים אולי חלק מטעויות הדקדוק של... הצלזורה הרשתה לפרסם את זה. שתא. אני נולדתי, אמנם סבי, זיכרונה לברכה, נולד בארץ. אתה ירושלמר <laughs> מסבא. אני, אני ירושלמי מ-1830. <laughs> כן. פעם שנייה, עלייה ראשונה הייתה ב-1600. 1700, ואז חזרנו להונגריה. אבל לצערי נולדתי בצפון אמריקה. אתה יודע איך יהודי בצפון אמריקה לא מוסלמי שכבוד חשוב לו? אתה יודע מה זה להיות יהודי, ואני פה שתיים וחצי אחוז מארצות הברית, כשהנשיא של ארצות הברית מברך אותי בראש השנה ועוד פעם ביום כיפור, ובחנוכה. הוא בא להדליק נרות, הוא, הוא לא רק מנבן, מסיב, ברור. הוא עושה מסיבה בבית הלבן. פורים שמח, פסח שמח, יש סדר. פסח? בבית הלבן. בבית הלבן. בטח. יום העצמאות. אני שתיים וחצי אחוז, ו, והם אומרים באמת, אתה פה, אתה בבית. זה 20 אחוז. יש לנו 20, 9, 18 אחוז שהם מוסלמים. מה-20 אחוז. יש נוצרים. ברסמי, ולא לדבר על תושבי השטחים. או, אז אני ואתה, אנחנו לא ראשי ממשלה. אבל בוא נעשה את זה אנחנו. רמדאן קרים לכל אזרחי מדינת ישראל ולכל השותפים וה... והמוסלמים ש... שאני מקווה שחיים תחת הריבונות שלנו ושאנחנו זוכים להיות שליח שיאפשר להם, אני מקווה לחגוג את דתם ואת החגים שלהם באופן הכי שלם, ושבאמת יגיעו לרמדאן מלא בברכות ומלא בשמחה. אמן. גם אני משתתף ומצטרף לברכות שלך, רמדאן מובארק, רמדאן מבורך שיהיה לכל אחי. ואחיותיי המוסלמים והמוסלמיות, חברים וגם אנשים שאני לא מכיר, אני באופן אישי מתרגש מחודש הרמדאן, מעריך אותו, מכבד אותו, והלוואי שגם היהודים ידעו לקחת את המתנות ולקבל אותן מחודש הרמדאן, שיהיה לכולנו גם כמובן רמדאן של שלום, אמין. איכשהו. אינשאללה. אינשאללה, תודה לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. בואו נברך כולנו ביחד את אחינו המוסלמים ברמדאן מבורך, וגם לנו, שנשמע בשורות טובות. Amen. תודה רבה. אמן.